בוקר טוב עם ישראל היקר, בוקר טוב ישראל, עם ישראל, ארץ ישראל, ובוקר טוב גם לך אדון סמוטריץ', שיש לו זמן, יש לך זמן, יותר משני מיליון איש, מה זה יותר משני מיליון? כשני מיליון ושלוש מאות יותר, הצביעו לימין, לגוש הימין, אבל אתה עם 10,000 קולות בקושי, אולי יש לך, אני יודע, יש לך, אני יודע, אתה יודע מה, אני אהיה לארג', 20,000 קולות. אתה לא תלחץ על הטלפון, על המספר בן גביר. אולי זה אפילו חסום אצלך כבר, מה אכפת לך? לא מעניין אותך שני מיליון איש. שני מיליון איש מחכים לך, סמוטריץ'. שני מיליון איש. מה קרה? מי אתה? מה קרה? אתה יודע, אפשר להגיד חטא יוערה, אפשר להגיד, זה למי שיש, אבל לך אין. אין לך עם מה. לפחות היה לך עם מה לנופף, לבוא ולהגיד, אני... אבל זה אני ואפסי עוד, לא מעניין כלום. אדון סמוטריץ', להתעורר, להתעורר, יותר משני מיליון איש מחכים לך, אתה מבין את זה, אדוני? יותר משני מיליון איש, אין לך זכות לקחת להם את הקולות. אין לך זכות. טוב, אנחנו עוד מעט עם עורך דין איתמר בן גביר, לשאול מה קורה, לשאול האם הוא אולי יחליף מספר טלפון. לא, אבל לנו בעצם הוא עונה, אז הטלפון הוא לא יחליף, אדון סמוטריץ'. טוב. ארץ צדוק, בוקר טוב. בוקר אור, בועז, בוקר אור. תשמע, אני אגיד לך, הנושא הזה קשה לי, כי אני באמת מאוד אוהב את בצלאל סמוטריץ', ואני חושב שהוא אידיאולוג, ואני לא מבין, בועז, מה קורה פה, כי אתה צודק. מה לעשות עם כל זה שאני אוהב אותו והכל? אתה צודק בכל מילה שלך, וצריך להגיד, זה לא רק בצלאל, זה גם בבית היהודי, בועז, קוראים דברים מוזרים מאוד. יש שם קולות, בועז, שקוראים ללכת לבד, לרוץ לבד. למה? כי מי שנבחר במרכז הבית היהודי למקום הראשון, זאת אומרת, הוא מקום שני אחרי חגית משה, הם רוצים שהוא יהיה ברביעייה הפותחת. לא מעניין אותם כלום, לא מעניין אותם הכוח שלהם, לא מעניין אותם כלום. גם לא מעניין אותם שדודי קיבל את המקום כמו שצריך, וגם הוא מתחנתם יכול לזוז. ראיתי את ההתכתבויות בקבוצות שלהם. אתה יודע, כאילו, בוא נדבר על האמת, חברים, נדבר על האמת. חגית משה הולכת ברחוב, מישהו מכיר אותה? מישהו מכיר אותה? חבר'ה, מה קרה לכם? מה קרה לכם? מה אתם נתניהו? בוקר טוב, סמוטריץ'. אני בכוונה אומר, אני מתכוון לבן גביר, אבל אתה רואה, אין עונים, לא עונים. עכשיו אני אגיד לך... עוד מעט, כן, עוד מעט, כן. העניין הוא, אתה יודע, שהם באים ואומרים, טוב, אנחנו נסגור את הרשימה, יהיה זמן עד 5:00 ב-12 בלילה. העניין הוא, בועז, שכל שעה שעוברת, זה קולות שזולגים מהם. או לליכוד, או לימינה, או לא יודע, אולי למקומות אחרים, או אולי אנשים שישארו בבית בסוף. כל שעה שעוברת ממאיסה עוד יותר. את מה שבקושי יש. אתכם, נכון, אתכם על הציבור. ובצדק רב ממאיסה אתכם על הציבור. כל שעה שעוברת, תתאפסו אנשים, תתאפסו. את יודע מה אומרים בועז בקבוצות של הבית היהודי? תנועה מפוארת עם מסורת של 100 שנה. את מי זה מעניין? עזוב, אתה יודע, ארז, ארז, אתה אומר, הקבוצה של הבית היהודי, היא לא ממלאת אפילו את מכסת החברים שאפשר לשים בקבוצת וואטסאפ. אין שם כלום. אין שם כלום. כלום. האפשרות היחידה של הבית היהודי עוד לשרוד, והאפשרות היחידה של סמוטריץ' עוד להיות חלק מממשלת ישראל, זה חיבור. גם זה לא בטוח, אגב. גם זה לא מבטיח שיש 4 מנדטים. שעוברים בכלל, לא מבטיח, אבל לפחות המינימום, תעשה את המינימום, אתה יודע, אתה בשביל לנסוע מחיפה לירושלים, אתה צריך לשים דלק באוטו. זה שתגיד שיש לך מרצדס לא יעזור שום דבר, שים דלק. כן, והסיכוי הולך ויורד, הסיכוי לעבור את אחוז החסימה, גם אם יהיה עכשיו איחוד של כולם, הוא הולך ויורד, כי נמאס לאנשים, נמאס להם הקטנוניות, תראו את השמאל, תלמדו מהשמאל. בוגי פרש, הבין שאין לו סיכוי, פרש. אבי ניסנקורן הבין שאין לו סיכוי עם שלח, פרש. שלח, לא יודע, אולי יפרוש, חולדאי חושב לפרוש. מה קורה לכם אתם? תסתכלו על השמאל, תראו מה קורה שם. מי שאין לו ייחודים, שאין לו סיכוי, פורש. מי שרוצה, מדבר, מתאחד, ואתם משחקים בשטויות, באמת. רסיסי מפלגות שלא נשאר להם כלום. אתה יודע, ארז, זה לא העניין, זה לא העניין של הם יעברו או לא יעברו, העניין שלהם. העניין הוא שלנו, של עם ישראל. נכון. שרוב עם ישראל, רוב העם היהודי הצביע ימין. זה בערך כ-70% הצביעו ימין. אתה יודע, ואני לא כולל את החבר'ה של ליברמן שהוא לקח אותם שבועים שם. זה אנשי ימין הרי. מצביע ימין שהם במוח שלהם, ליברמן, ליברמן, דה ליברמן, הם לא יודעים משהו אחר. ילמדו, אבל בינתיים הם לא יודעים. אבל הגוש הזה, הענק הזה,
של עם שלם, שרוצה, רוב העם, רוצה כאן ממשלת ימין, וסמוטריץ' עם המשחקי אגו. אין הסבר אחר. אין הסבר, יש לו זמן. אני דקה אחרונה יראה לכם אם בא לי או לא בא לי. נוציא סרטון, נגיד לכם שאני עכשיו לא מתראיין, כי אני עוסק בחיבורים. איזה חיבורים? מה יש לך חוץ מבן גביר? איזה חיבורים? מה יש ארץ איזה מפלגה שלא שמענו עליה? איזה חיבורים יש לו שהוא קשקש שאני עושה חיבורים? איזה חיבורים? מה, אני לא מבין פוליטיקה? יש איזה משהו שאני לא יודע, ארז? לא, לא, שום דבר. אלא אם כן, אתה יודע, בועז, אלא אם כן, גם בציונות הדתית, וגם, מה שנקרא, בצלאל סמוטריץ' וגם חגית משה, בסופו של דבר, רוצים ללכת לבנט לימינה. אחרת אין לי הסבר, בועז, באמת שאין לי הסבר. אולי הם רוצים ללכת לימינה, אולי הם רוצים לקבל, אתה יודע, מקום ראשון בעשירייה, מקום בעשירייה הראשונה, מקום בעשירייה השנייה, וזהו, וככה לגמור את הסיפור, יכול להיות. ואתה יודע מה? עוד בצלאל דיבר על זה שאחרי הבחירות יהיו פריימריז גדולים ומפלגה גדולה, איפה אתה רואה את זה קורה? אם יהיו פריימריז גדולים אחרי הבחירות, אז מה הבעיה עכשיו לסגור הכל בשתי שניות? הרי אתה ממילא אחרי הבחירות אתה רוצה ללכת לפריימריז גדולים. בוא, אז אני חושב שלציונות הדתית לא מגיעה מפלגה, ואני חושב שנגמר הסיפור הזה. אני חושב שהחברי הכנסת הדתיים בליכוד צריכים לדאוג למוסדות לציונות הדתית, וזהו. לציונות הדתית מגיעה מפלגה, יופי של מפלגה. מי שלא מגיע לו מפלגה, זה אלה שמובילים את הציונות הדתית ומנסים לשחק אותה שהם הנציגים והשליחים. חברים, אנחנו רגע נצא להפסקון קצרה, ומיד מיד נשוב, ננסה להיות עם איתמר בן גביר, ונשאל אותו, אולי הטלפון שלו על רטט, אולי הוא לא קולט, לא יודע, אנחנו ננסה לבדוק את זה. מיד נשוב. בוקר טוב ישראל, חזרנו כאן, בהמשך אנחנו נהיה עם איתמר בן גביר, מקווה אולי עד אז יהיו איזה הפתעות וסמוטריץ' יועיל בטובו להקשיב ליותר משני מיליון איש ולעשות איזה צלצול קטן. מקסים בן חיים כותב לנו כאן על המצפון של סמוטריץ', אסור משחקי כבוד להתאחד, ויריב כותב, תתעורר אדון סמוטריץ', ואתה יודע מה סמוטריץ', בחיים לא דיברו עליך כל כך הרבה, שים לב מה אתה עושה מלא לעשות כלום. שים לב מה אתה עושה, פשוט לא יאמן, לא יאמן, איך אתם ככה מזלזלים בנו בתושבי ישראל, ברוב עם ישראל, עזבו אותי, אנחנו מדברים על הרוב, הרי אי אפשר להתכחש לתוצאות הבחירות, אי אפשר, אדון סמוטריץ', אי אפשר להתכחש לזה ש... אתה זוכר את חברך בנט, שאולי הוא מוליך אותך, אני לא יודע, אתה יודע, אני כבר לא מצליח להבין, אגב זה בכלל מאוד הצחיק אותי, הסיפור הזה, ארז, של הריצה בבית היהודי, שאני כל הזמן אמרתי שזה חגית משה נגד בנט, והתעצבנו עליי בימינה. והנה אורבך ברשימה של בנט. מה, זה לא... הכל כל יעקב והידיים ידי בנט היו בבית היהודי. זה מה שהיה. כן, תשמע, אורבך, אתה יודע, קודם כל בנט הביא את אורבך מהליכוד לבית היהודי. הוא הביא אותו לשם, וכמו שאומרים... מריונטה, בובה, אני שולט בו. אתה יודע, עכשיו זה גם, זה סוג של משחקים כאלה, אוקיי, אז אתם רואים, עכשיו אני אביא את ניר אורבך, הוא יביא איתו כמה ראשי סניפים, ושראשי סניפים זה גם, זה מושג שכבר, אתה יודע, עבד עליו הכלח, הוא רוקן מתוכן, אבל אני אביא איתי כמה ראשי סניפים עם ניר ונכניס לחגית, ואיזה משחקים ילדותיים בו, אז אתה יודע, כמו שאתה אומר, ארץ ישראל פה על המאזניים, דמותה של מדינת ישראל כמדינה יהודית על המאזניים, ואתה יודע מה? בועז, ביקורת קצת טיפה, כי אני באמת נותן הרבה כבוד לרבנים שאז אמרו ללכת עם בנט ותמכו בבנט, איפה כולכם היום שצריך כל לשמוע שניים אומרים משהו אחר, עזוב. ולקרוא לאיחוד. כן, טוב, אנחנו רוצים לראות את הרעיון שהיה אתמול אצל הראל סגל בסיפור המרכזי יחד עם... השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה, שמאוד עסוק בימים אלה מעל הראש. ראינו מה קורה שם בחברה הערבית, במגזר הערבי, עם כל הטירוף הנשק הזה. עד שלא נתעורר, אנחנו יכולים למצוא אותנו במקום הרבה פחות טוב, נקרא לזה כך בלשון המתה. בואו נראה את הרעיון אתמול שהיה עם השר אוחנה בסיפור המרכזי. ראינו מקודם ציטוט של בן גוריון משנת 50, שהוא אומר... לא השופטים יקבעו את החוקים, לא השופטים ידונו בחוקים רק הכנסת, אבל זה כאילו... פשיטה. פשיטה, לא? נכון, זה השיטה, הפרדת רשויות, נוכח מה שהיה היום. מהיועץ המשפטי לממשלה השבוע, כן. בדיון הממשלה על הקורונה,
ואז בני גנץ ביקש להביא חוות דעת חיצונית של מומחה רפואי. כן. ואמרתי, איפה היה הלהט הזה? כשאני ביקשתי להביא חוות דעת חיצונית לזו של היועץ המשפטי לממשלה. אז היועץ המשפטי לממשלה קפץ, אמר, זה לא חוקי, ואתה שוב עושה את זה. אמרתי לו, אדוני, מה חוקי ומה לא חוקי? לא אתה קובע, יש חוק. החוק קובע מה חוקי ומה לא חוקי. כן, לא, זה תראה, זה אירוע אבסורד. אבל זה כל כך פשוט, נכון? צריך להגיד את האמת, הפך לאדם החזק במדינה. חד משמעית. נכון? לא רק במדינה, אם לא בעולם בכלל. אני לא חושב שיש עוד דמות משפטית עם סמכויות כאלה. לא דמות משפטית, דמות. דמות. וטוב, וזה גם, האמת, אני רציתי לדבר איתך על אותה ישיבה. אגב, הוא פועל במסגרת של איזשהו חוק? אני לא יודע. יש חוק היועץ המשפטי לממשלה? יש חוק יסוד היועץ המשפטי לממשלה? אבל אדוני השר... סליחה, לא, לא, אני... לא, אבל אדוני השר לבט"פ, הרי זה מה שאנחנו טוענים. לא עלינו לסיים את המלאכה, עליכם לסיים את המלאכה. עלינו לסיים את המלאכה? המחוקק צריך להחליט מה היועץ המשפטי לממשלה, מה סמכויותיו, אולי... הרי אנחנו מגיעים למצב אבסורדי. אנחנו מקסימום צועקים מהיציר. בדיוק, אנחנו מעודדים. משמעית, אבל גם אנחנו איננו יכולים לעשות זאת בלי רוב. אנחנו צריכים רוב כדי להעביר שורה של חוקים שיאזנו, שיתקנו את הדמוקרטיה המקולקלת הזאת, שבה במקום שהציבור יקבל את ההחלטות באמצעות נבחריו, מי שמקבל אותם זה קבוצה בלתי נבחרת, קטנה, אליטיסטית, שהיא רוצה לקבל את ההחלטות ולנהל את המדינה, ולהחזיק את המושכות. וכשהשרים משמיעים את קולם, לא, אתה גם לא תקבלו ייצוג. גם לא תוכל להשמיע את קולך בבית משפט. והשבוע זה היה, הגיע לרמת אבסורד עם השופט מזוז שתקף אותך, למרות שאתה אפילו לא מופיע בה. כמה צפוי. אבל רגע, אבל בוא נתחיל מהכרוניקה. והכרוניקה, אחרי שקיבלתם החלטה לטפל בפשיעה במגזר הערבי, ואתמול אירוע קטלני טרגי, כי נהרג אדם חף מפשע בהתנגשות בין, בהתקלות בין שוטרים לעבריינים. יש לנו יותר פרטים על האירוע הזה, כי הבנתי, באופן אבסורדי זליגר, שהציבור הערבי יצא היום למחות נגד המשטרה, למרות שהם ביקשו את עזרת המשטרה. תראה, חברי הכנסת הערבים לוקים בצביעות גדולה, הם זועקים מעל בימת הכנסת, כנסו בהם, כנסו באמא שלהם, אנחנו זועקים עם דמעות תנין של איימן עודה, ולאחר מכן, כשהמשטרה פועלת, ואני אסביר לך מה זה אומר פועלת, כן? לפני 3 שבועות ראית בטובה את הימם, את היסמג, את החטיבה הטקטית של מג"ב, פועלים מעצרים, כלי נשק, תפיסות של כספים. לפני שבוע, במוצאי שבת הקודם, ראית 145 עצורים בתורען. כן. וזה מצטרף ל-28 עצורים שקדמו לכך. אתמול לפנות בוקר, ראית 19 עצורים בתמרה. מה היה ואז, שם? רגע, ואז בערב הגיע האירוע הזה, שבמסגרתו עבריינים פתחו באש מ-M16. שהם נסעו לעבר שוטרים שהזדהו כאנשי משטרה, נוצר קרב יריות, למעשה שאליו נקלע באמת אחמד חיג'אזי, שאני גם מכאן מביע בפני בני משפחתו את צערי. אני חושב שאני אומר זאת בשם רוב אזרחי ישראל, אם לא כולם, כולם. אבל בהחלט, כשאתה שואל איך צריך היה השוטר להתנהג כשפותחים לעוברו באש, אז בהחלט לחתור למגע, להשיב, זה מה שהוא עשה. חבל שבאמת אנשים יצאו. שנהרגו בדוץ. אבל אז השאלה, אתה יודע, שמעתי דיון, שמעתי את אחמד טיבי מדבר בתוכנית רדיו, מסביר מה, ואמרו לו, אבל אמרו לו, המשטרה גם צריך לומר, הירי הטרגי בסלומון טקה, שהוא איננו ערבי, או מותו של אהובי הסנדק, אני לא חושב שהיה פה איזה אירוע. אני חושב שיש פה הפרדה מאוד מוחלטת, ואני חושב שזה כן שינוי בשנה האחרונה בחברה הערבית, לא רק בפעילות של המשטרה. בניגוד לפוליטיקאים הערבים, אני חושב שגם ההצבעה למשותפת היא חלק מאותו, עניין. החברה הערבית שמחה שהמשטרה נכנסת. נכון, היא אמת. מפחדת ממשפחות הפשע. זה לא רצח על כבוד המשפחה, מה שהיינו רגילים, המשחקים האלה של תרבותי, ויש שם משפחות פשע אמיתיות, שאוטוטו הן קרובות אלינו, כן, צריך להגיד את זה. הן כבר קרובות אלינו. כולל העבריינים שירו הלילה לעבר שוטרים, אני לא אגיד שם המשפחה, אבל זו משפחה שידועה גם בתמרה, ואני יכול להגיד לך שהמסרים שמגיעים לשוטרים, הרי אחד ההרוגים זה היורה כן, עצמו, כן. האדם שירה לעבר המשטרה, וגם פצוע אחד. יש איומים על השוטרים. לא, מה שרציתי להגיד, זה שהמסרים שעוברים מרוב תושבי תמרה לשוטרים, טוב שבאתם. כל הכבוד שאתם עושים את העבודה, כל הכבוד, כמובן כולם מצטערים על מותו של אחמד חיג'אזי. אבל כולם מחזקים את המשטרה שפועלת בשבועות האחרונים. אתה יודע איפה הייתי הבוקר? איפה? הבוקר יצאתי ב-6:15, ובשעת בוקר מוקדמת פיצוח תיק סוכן של מחוז שי, שבמסגרתו
נעצרו, לדעתי, בשעה הזאת כבר כמעט 40 אנשים סוחרי נשק ואמל"ח עם תפיסות אדירות של מקלעים ותתי מקלעים. אגב, שרוב הנשק מגיע מצבא הגנה לישראל? תראה, בשנים עברו הגיע יותר מצה"ל, בשנים האחרונות אני יכול להגיד לך שפחות מצה"ל, נעשתה עבודה יפה, לא שלא מגיע, מגיע, אבל עבודה יפה. כלומר, אם הייתי שואל אותך... אני אגיד לך, יש שלושה מקורות. אחד, אמרת, זה צה"ל ונקרא לזה גם גניבות. שתיים, זה הברחות מהגבול, שזה קיים, ואתה רואה הרבה קלצ'ניקוב. ממצרים. בעיקר קלצ'ניקוב, הם מגיעים, לא, גם מירדן. גם מירדן? יש הברחות מירדן של נשק? חד משמעית, כן. וייצור עצמי, זה הקר לי, אם אתה רואה, ייצור עצמי. גם בנושא הזה יהיו בשורות, אני מבטיח לך. אנחנו רוצים לא לטפל במחזיקי, גם כמובן לטפל במחזיקי הנשק, אבל גם לייבש את הביצה. כאילו אם הייתי שואל אותך, אם הייתי שואל אותך על האספירציות הפוליטיות בממשלה הבאה, אתה רוצה להישאר שר לביטחון? חד משמעית. כלומר, נגיד, לטפל במשילות, אנחנו מדבר על זה. מה שקורה בלוד, מה שקורה בתל אביב, מה שקורה בנגב, זה בכלל, זה צריך לומר, אנשים, האירועים בבר... מדינה אחרת. זה מדינה אחרת, מדינה עם פרוטקשן. אני רוצה להבין, אולי אתה, אולי שצריכו להסביר לך, מה קרה? בגלל שהמשטרה צריכה לחסל את כל כנופיות הפשע הישראליות, היהודיות, לתוך הוואקום האלה נכנסו כנופיות הפשע הערביות, והיום אנחנו במצב שהן בעצם שולטות בשוק הפשע המאורגן המקומי? אכן, לצערי זה המצב. אבל כפי שטיפלנו בארגוני הפשיעה שהזכרת, נטפל גם בארגוני הפשיעה הללו, ואני אומר לך את זה באחריות. אני רואה את הפעילות המשטרתית, אני רואה את התוכניות, אני רואה את היכולות, הטכנולוגיות, המבצעיות, המודיעיניות, ואני יודע שתבוא בשורה. אנחנו צריכים קצת סבלנות, ואנחנו נעשה. התייחסת כבר גם אמש, למראה בירושלים, ההלוויה בירושלים. ואני חושב, נדמה לי, זליגר, שהרציונל של המשטרה היה נכון, כלומר, בכמויות כאלה של אנשים, פגיעה בכניסה וניסיון פיזור הפגנה, יכול להיות שפיכות דמים. חד משמעית, לא יכול, זה חד משמעית. אוקיי, אני מקבל. יותר מזה, גם אם אתה מסתכל אפידמיולוגית, הרי התוצאה של שפיכות דמים מהסוג הזה שדיברת, תהיה 200 אלף איש ברחובות. אוקיי. והצלחה למגר את הקורונה היא 200 אלף. יפה, אבל אולי זה אומר מה, אולי צריך להיות ישרים, ולהגיד לציבור הישראלי, ואני באמת שואל, שהרי אכיפה היא כנראה גם תלוית הרצון של הנאכפים לאכיף. ואנחנו מגלים שיש פה בעצם, אתה אולי גילית את זה אחת, יש פה אוטונומיות. יש אוטונומיות בחלק במגזר הערבי, ויש אוטונומיות בחלק במגזר החרדי. ויש אוטונומיות בבלפור, ויש אוטונומיות במקומות אחרים. אז מה, אז... לא, אבל אני צריך להגיד לזכותם של בלפור, ויש לי הרבה מעט זכויות לאנשים בבלפור. אתם, המחוקקים, וממשלת ישראל נתנה לה את האוטונומיה. אוטונומיה ברשות וסמכות. אולי הבאת את החוות דעת. אבל ראיתי מה מנדלבליט כתב אתמול. נול מנדלבליט יצא לטובת מוכרי בלפור, שישימו שם גם מעל. אז כאילו, עם כל הכבוד. אני אומר לכל תושבי ישראל, אני מסתכל למצלמה, לכל מי שצופה בנו, התקהלויות בעת הזאת הן דבר מגונה, הן דבר אסור. לא בגלל שזה חוקי או לא חוקי. נכון. בגלל שיש נגיף שמשתולל, אתם רואים את המספרים, אתם רואים את המתים. תחשוב, כל יום נכנס למדינת ישראל מחבל מתאבד, והורג איתו 30, 40, 50, 60 איש. זה מה שאנחנו חווים בתקופה האחרונה. ואפשר לעצור את זה. אפשר לעצור את זה אם עוצרים את ההתקהלויות, אם מקפידים על מסכות, אם מקפידים על ריחוק. אבל עדיין, תשמע, קשה לי, כי אני רואה את הציבור, אני יודע שכולם מבינים באופן שכלתני את מה שאמרתי עכשיו, אבל קל להגיד, קשה לעשות, והציבור עייף. אחרי שנה כמעט, שהוא בסגרים. כן, אבל רוב הציבור לא יוצא להתקהלות, רוב הציבור לא משתתף בהלוויות, ורוב הציבור גם לא משתתף בהפגנות. נכון, אבל המיעוט הזה שאיננו מקפיד, לצערי הוא מיעוט גדול מדי. אם הוא היה מיעוט מצומצם מאוד, לא היינו... אבל היה לכם תקדים, הייתם יכולים, נגיד, אם אנחנו כבר מדברים על ההפגנות בהקשר הזה, בגץ כבר קבע ב-60, 500 איש בהפגנה ליד בית ראש הממשלה. טוב, חברים, אנחנו רוצים להתקדם, ותפסנו עכשיו את איתמר בן גביר, שלא כמו סמוטריץ' שלא יודע איך עושים את זה, אנחנו נלמד אותו, אם הוא רוצה שידבר איתנו, ונסביר לו איך מחייגים לבן אדם. חשוב, כי בלעדיו אתה כלום בבחירות הקרובות. עורך דין איתמר בן גביר, בוקר טוב. בוקר אור. תגיד לי, מה, הוא החלף את המספר, או שרק לנו יש את המספר, רק לי יש את המספר שלך? בועז, קודם כל כמה אני אוהב אתכם, אני שומע את הדברים, אני גם שמעתי אותך בועז אתמול, קשה לפטפט, זה פשוט חרך את הרשת החברתית, הדברים שאמרת, וכן, הוא סמוטריץ' לא מתקשר, איך אומרים ישי כזה, משיח לא בא, משיח גם לא מתקשר, סמוטריץ' לא מתקשר,
אני מקווה, מתפלל, שבכל זאת הבינה תקווה, הרבה אנשים אומרים לי, תשמע, אולי היום, אולי זה יהיה משהו היום, לא יהיה, לא יהיה. אגב, אני חולק על הפרשנות, אני לא זוכר מי אמר את זה, בועז או ארז, שאם אנחנו נתחבר, זה גם לא בטוח, אני חושב שהנתונים, הנתונים מראים נתונים מדהימים. אתמול ראיתי עוד סקר בערוץ 13 של 6 מנדטים, 6 מנדטים לחיבור כזה, יש סקרים גם של 7 מנדטים, אני מאמין שהציבור, אני רואה את הציבור, הציבור רוצה את החיבור, הציבור רוצה להתחבר, הציבור רוצה את זה, אבל ככל שנוקפות השעות, אני מסכים שההיתכנות היא לא גבוהה. זה בדיוק מה שאני אמרתי, תמר, אני לא אמרתי שאין היתכנות ואני לא אמרתי שלא עוברים, אני אמרתי שכל שעה שעוברת, לציבור נמאס יותר ויותר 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 אנשים נושרים מהרצון להצביע לאיחוד הזה והולכים למקומות אחרים, פשוט כי הגנון הזה נמאס להם. אני אפשר להבין, אפשר להבין, הציבור רוצה שותפות, הציבור רוצה אמת, הציבור רוצה פוליטיקאים שאכפת להם, הציבור רוצה שפוליטיקאים ישימו את האגו בצד, ולו יהיה, אני יודע שאני משפט. אבל איתמר, מה קרה? שנה וחודש אתם לא מדברים. תסביר לנו מה קרה, איפה הנקודת שבר? כאילו מה, אתה איזה יותר קיצוני ממרץ? אני לא מצליח להבין שגם איתם הוא מוכן לדבר, אז מה קרה? במועד א' היינו חברים טובים. היינו חברים טובים, עשינו עבודה טובה ביחד, הייתה כימיה מצוינת. במועד ב' הייתה לי ביקורת קשה על ההתנהלות שלו. על ההתנהלות שלהם בכלל, של כל ימינה, צריך לזכור, אני מזכיר, אני ביקשתי מנדט אחד ברשימה של ימינה. מקום אחד ריאלי, לצערי עשו ממני צחוק ובסופו של דבר לא נתנו את זה. הסוף אגב ידוע לכולם, ימינה ירדה, במקום להגיע למפלגה משותפת של 10 מנדטים, הם קיבלו 7, 7.5, ואנחנו קיבלנו 2.5 מנדטים, ביחד זה יכל להוביל לממשלת ימין, זה לא קרה. וכן, מאז יש דם רע, אבל אני אומר עוד פעם, אני שם את כל המשקעים בצד. אתה יודע מה, אולי אנחנו ננסה יחד איתך, ננסה לעשות שיחת ועידה דרך הקונטרול. לא, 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 בוא. אולי הוא יענה, אני יודע, לא, הוא לא עונה גם לנו, שלא תתבלבל, הוא לא עונה. הוא עכשיו עסוק בסרטונים, להיראות מחייך כזה, כאילו אחד שיש לו, אתה יודע, סל מלא מנדטים, ולא יודע, היית אמר לו כזה, אנחנו עוסקים בחיבורים, הוא אומר, תגיד לי איזה עוד חיבורים יכולים להיות אם לא אתם. יש משהו שאנחנו לא יודעים? לא, אני מניח שהוא מנסה גם להתחבר קודם כל עם חגית משה, ככה לפחות מהתידוחים שאני שומע. כן, מה אני אגיד לך? עוד אושיית מנדטים, צריך לומר. כאילו, מה זה? אתם מרביצים מנדטים, אתם הולכים, הם בורחים לכם כולכם מהכיסים. אתה צודק, אתם צודקים, אתם צודקים בכל מילת ביקורת, אבל אתם מבינים... זה לא ביקורת, זו מציאות, אין פה ביקורת. לא, זו מציאות, אבל אתם מבינים ש... איך אומרים? אני לא יודע מה עוד אני יכול לעשות. רץ מאולפן לאולפן, מדבר על זה כל הזמן, אומר את זה כל הזמן. בסדר, בואו. תגיד רגע, איתמר, שאלה, אתה יודע, בסדר, בואו נשים רגע את בצלאל בצד. אתה יודע, אתמול, כמו שאני שמעתי מדיווחים, זבולון אורלב פרש מניהול המסע ומתן, הבין שזה לא הולך לשום מקום, ואז בצלאל לוקח את הרכב ונוסע לחגית משה הביתה ויושב איתה בבית, גם מזה לא יצא כלום, אבל הוא עשה את האקט הזה. אתה מדבר עם חגית משה? אולי תיקח אתה את הרכב ותיסע אליה? אולי תיסע גם לבצלאל הביתה? עם חגית משה, עם חגית משה, כן, כן נוצר קשר, צריך לומר, אני לא מטבע הדברים, אני לא רוצה לפרט מה אני אומר, מה היא אומרת. אין גם איזשהו מסע ומתן, גם את זה צריך להבין. אין מסע ומתן שם? לא, אין מסע ומתן, גם אני חושב שזה יותר נכון, כי הרי חגית, אני חושב שהיא אומרת את זה ברעיונות שלה בצורה מפורשת, היא קודם כל רוצה לסגור, אחרי זה חושבת, רוצה לחשוב על אחרים. אני כן, אני כן אולי הערה אחת, אני קראתי משהו שלה היום, שהיא אמרה משהו, אנחנו ננסה ללכת לעוצמה, אבל אם עוצמה יעשו ככה, אז אנחנו נסכים, ואם לא יעשו ככה, אז אנחנו לא נסכים. אני אומר, חבר'ה, תורידו את האגו, תורידו את האגו באמת. אף אחד כאן, אתם אומרים נכון, כמה שנכון. בקושי יומיים היא בתפקיד, נסכים, לא נסכים, כן נסכים, לא נסכים. אף אחד לא נמצא כאן עם כיס של יש בו איזה 7-8 מנדטים, אני מניח אגב שאם זה היה קורה, אף אחד לא היה מדבר עם אף אחד, חגית משה, לא הייתה מדברת עם אף אחד, בצלאל סמוטריץ' אני מניח היה הולך לבד ולא מדבר עם חגית משה, ובוא נודה על האמת, אם לעוצמה יהודית היינו מרגישים שיש 4 או 5 או 6 מנדטים, אז חברים מנועם, אני מאוד אוהב אותם, מאוד מעריך אותם,
אבל אנחנו, אתם יודעים, יש לנו מפלגה שלנו, אבל בסוף, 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 כל אחד כאן צריך את השני. אני מקווה שכולם יסתכלו על זה, יפקחו את העיניים. בואו נתפלל שמחר בערב נשמח, למרות שאני אומר שוב, אני כרגע, התכנות היא נמוכה, כרגע גם אני צריך להבין, לא ממתין. לא יושב ליד הטלפון, מחכה לטלפון מבצלאל. אני עובד, אני הולך, פניי לנסות לעשות עוד חיבורים, ובעזרת השם, בשם השם, נעשה ונצליח. איתמר, אני שואל ברצינות עכשיו רגע, למה לא או להרים טלפון, או לקחת את הרכב ולנסוע למשרד של בצלאל, לבית של בצלאל, לדפוק בדלת ולדבר איתו? למה לא? אתה מבין שזה לא עובד ככה. מה זה לדפוק בדלת של בצלאל? זה מה שעשה עם חגית משה אתמול. הלך, דפק בדלת, אחרי שהצוותים כבר... חגית משה כנראה שהוא יפתח לה. אני לא חושב כמוך, ארז. סלח לי שאני קוטע אותך. למה הוא צריך לדפוק לא בדלת? הוא צריך לה... לבן גביר, לפי הסקרים, יש יותר קולות מאשר לסמוטריץ'. נכון. סמוטריץ' צריך לדפוק לבן גביר בדלת. נכון, אבל ארץ ישראל יותר חשובה. אבל בסדר, הבן אדם אומר לך באולפנים, ארז. נמצא באולפנים, אומר, אני מוכן, מוכן, מוכן. הוא לא מדבר איתו בכלל. ארז, ארז, ארז. מה, אני רוצה להיות ברור. ואני אומר את הדברים בצורה הכי פשוטה. מה צריך להיות יותר מובן? מה, אני אומר את הדברים, אני אומר את זה בכל מקום. כולם יודעים שזה גם מה שעשיתי במשך שנה שלמה, לנסות לחבר חיבורים וליצור איזשהו מפץ בימין. בוא, מה, ללכת לדפוק בדלת של מישהו שמה, שהוא ישאיר אותי מחוץ לדלת? זה לא עובד ככה. אתה יודע מה, אם הוא ישאיר אותך, הציבור ישפוט, איתמר, אבל... איתמר, למה אני אומר את זה? שנייה. כי אתם אולי המפלגה היחידה בלי אגו. ראינו כשפסלו את מיכאל וכשפסלו את ברוך, איך הם פרגנו לך, ואיך אתם מפרגנים אחד לשני, ואיך לא מעניין אתכם כלום, ואיך אתם באים ומזיזים את עצמכם אחורה רק כדי ליצור. בגלל זה אני אומר, אתם באמת, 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 באמת המפלגה היחידה בלי אגו. ואתה יודע, יש פה הרבה דברים על הקרב, זה לא... אז בואו נתפלל חברים, שבאמת הדברים האלה יישמעו איפה שצריך להישמע. אני שוב אומר, כרגע ההיתכנות נמוכה, אבל הרבה תפילות, ואני מקווה ומאמין, ובכל מקרה בטוח שביום חמישי, בעשר בלילה, אנחנו נציג רשימה טובה, אנחנו נציג רשימה מחוברת, לא יודע מי יהיה בתוך החיבור הזה, אבל אני יודע שזה יהיה למען עם ישראל, ארץ ישראל, לפי תורת ישראל. איתמר בן גביר, אנחנו נמשיך לעקוב איתך אחר הנושא הזה, ובלי קשר אוהבים אותך, ותמיד כיף לדבר איתך, אז שיהיה לך יום טוב ושקט, ו... תשאיר את הטלפון זמין, זמין, זמין. הוא זמין, הכל טוב. תודה, תודה. צריך לומר על... תראה, קרן כותבת, אין על איתמר, אין עוד אנשים כאלה. תסגרו לי רק את הטוטוט באוזן, אני אשמח מאוד חברים. שרה כותבת, תעלו את סמוטריץ' לשידור. לא עונה, לא עונה, לא עונה. איפה נעלה אותו? טוב. הוא מודיע שהוא לא מתראיין בתקופה הזאת. עד שלא יהיו חיבורים, אבל בסדר. כן, טוב, חברים בקונטרול, תסגרו לי את הקו עם איתמר בן גביר הקודם, כי יש לי צפצוף זה, ואנחנו רוצים לעבור עכשיו לחבר הכנסת עמית הלוי, הליכוד. בוקר טוב. בוקר טוב, בועז. תשמע, אנחנו, אני לא אקח אותך עכשיו לכיוון בחירות ופוליטיקה, בוודאי לכיוון בחירות, אבל לא לכיוון הפוליטיקה של הבחירות, כי הרגע דיברנו עם איתמר בן גביר על כל העניין הזה, ואנחנו יודעים לאן זה הולך. החשש הזה שכן תהיה ציונות דתית מורכבת עם מפלגה משותפת, עם רשימה משותפת כזאת, או לא, כן, או לא, כל הבעיות מסביב, אבל יש בעיה לא פחות גדולה, כי גם אם הכל מסתדר אצל כולם, דופקים אותנו מאחורי הקלעים בבחירות, צריך לומר. יש גם עכשיו איזה, ראיתי איזה קמפיין של אם תרצו, שהם הולכים לפעול מול הזיופים וכל הדברים האלה. איפה אתה מתחבר לכל הנושא הזה של הזיופים, החשש הזה שיעשו לנו איזה שוב פעם בבחירות? הניסיון שלנו מעיד שהגורמים הרלוונטיים, מה שנקרא אחראים, ועדת הבחירות היא רוצה שקט. בסדר, אנחנו חווינו את זה באופן אישי באפריל 2019. אני זוכר את הטלפון שקיבלתי, שאמר לי מישהו בכיר שמלצר דיבר איתו ואמר לו, אני על גופתי, אני קבעתי, אלו התוצאות והם לא השתנו. כלומר, בסך הכל, וזו נקודה מאוד יסודית שכדאי להבין, המערכת רוצה להגן על עצמה, ואחרי זה יש לה גם צידוקים, זה נכון לפרקליטות, וזה נכון גם לוועדת בחירות, כדי להצדיק כאילו את אמון הציבור, בשם הצידוק הזה של אמון הציבור, אז מוכנים לתתה דברים
שקוראים, וכמו שאתה יודע, שקט הוא רפש. ולכן מאוד מאוד חשוב, ואני מאוד שמח שאם תרצו, נכנסו לעניין, מאוד חשוב לעמוד על המשמר גם במהלך יום הבחירות וגם בספירה. אגב, הדבר הכי חמור בעיניי שקורה עד היום, שכל התופעות וכל העדויות שהליכוד הגיש עוד באפריל 2019 לא נחקרו. אני מזכיר לך, שי ניצן עומד באירוע של ערוץ 2 ואומר שתואר הבחירות זה קודש הקודשים של הדמוקרטיה. עד היום מדובר על מעל כמעט 200 מקרים של זיופים מסוגים שונים, וזה מזכיר לי שאולי הוא התכוון קודש קודשים שאף אחד לא נכנס אליו. כן, אבל עמית, אני מתחבר למה שאמרת בהתחלה, ואני מנסה להבין, אתה טוען אולי שמה, שמלצר נהג בזדון לעוות את תוצאות הבחירות באפריל 19? אני אומר זה יותר חמור מזה. כשיש טעויות, ומערכת לא מודה מטעויות, זה יותר חמור מזדון או מאידיאולוגיה. זה ציפוף שורות שנוצרת במערכת, עיין ערך אותו אימייל של שי ניצן על השקט הדרוש כרגע בחקירות מח"ש, כיוון שטובת המערכת היא טובת המדינה. הקורולציה הזאת, הזיהוי הזה, בין טובת המדינה לטובת המערכת, היא מאפשרת למערכות להשחית מבפנים כחלק מציפוף שורות וכחלק מצידוק שהם חייבים את אמון הציבור, כמו כל, אגב, נהגו כך כל הדיקטטורים כידוע, ולכן זה יותר חמור מזדון. גם אם הם עשו טעויות, במקום להודות בטעויות, הם הלכו וצופפו שורות לאורך כל השנה. אני מזכיר לך, נציגים של ועדת הבחירות עמדו בבית המשפט, במקרה שלי, אמרו, ברמת השרון, הקלפי הייתה קשרה למאדרי. 21 שנות קולות שם נזרקו לפח, זה לא הפריע להם לומר את זה בגלוי מול שלושה שופטים של בית המשפט המחוזי. זה התברר כמובן אחר כך פרסה, אותו דבר, התבררו עשרות קולות באקו שלא נספרו ונזרקו לפח על ידי השופט שעמד בראש הוועדה האזורית. לכן אני אומר, אנחנו חייבים גם, ופה אני רוצה להגיע לפרצות, כיוון שאין מצלמות, בניגוד למה שפורסם, הרי מצלמות לא יותקנו באף קלפי, יהיו על ידי המפקחים, והמפקחים עד שהם יפתחו, כשהם יראו אירוע, אז יכול להיות שנגיע גם לבחירות ה-25. לכן, לכנסת ה-25. לכן, מה שחשוב זה שבמהלך היום, המתנדבים והמשקיפים של הליכוד, של מפלגות אחרות, יעקרו. בסוף, איפה היו הפרצות בו? הפרצות היו במהלך היום, שאנשים שלחו אותך לקוס קפה, אמרו לך בו, אז הכל בסדר. דרך תשתה קצת, תתברר, תשאף אוויר בחוץ, ובינתיים הקלפי התנהלה איך שהתנהלה. כמובן, גם בזמן הספירה, הצבעות בשם אחרים, היו לנו עדויות, אנשים באו, אתה יודע, בפרט בעידן המסכה, צריך להקפיד מאוד על הזיהוי של האנשים עצמם, כן. וכמובן, אז פרקטית, עמית, פרקטית איך עושים את זה? פרקטית על מה שמים דגש ואיך פועלים למנוע זיופים? פרקטית, בוא דבר איתי עכשיו טכנית. שלושה דברים טכניים. אחד, במהלך היום, לא לעזוב את הקלפי, לא לאפשר שום שינוי הכנסה של מעטפות לקלפי במהלך היום, לזהות, כמו שאמרתי, אנשים שמגיעים, זיהוי ודאי, אנחנו מכירים את זה מהשטח, אנשים שבאו והחליפו, הגיעו עם תעודת זהות של מישהו אחר, אני אומר שהוא בעידן המסכה, זה מחייב הקפדת יתר לזהות שעל זה מדובר. וכמובן, בספירה עצמה, הרבה בעיות התגלו ברישום של הספירה, מגיעים לסוף היום, הם רואים את התוצאות ואז מנסים או לרשום אחרת בפרוטוקול או בגיליון הספירה. לכן מאוד חשוב שמי שנמצא בקלפי, שהוא סופר את הפתקים, עוד משפט אחד, שהוא סופר את הפתקים ומניחים על השיקודים כמה פתקים יש לכל קלפי, יש מין שיקודים כאלו שחוררים את ה... באותו רגע הוא פשוט ממלא, בליכוד יהיה בתוכנה אפשרות כזאת, ממלא את ההצבעה כפי שהיא הייתה ומדווח על הספירה. אנחנו גילינו את רוב הטעויות כי היו אנשים שרשמו על פתק את התוצאה האמיתית, עד שהתגלגל מהספירה עד לוועדת הבחירות המרכזית, זה עובר כמה שלבים, בדרך נפלו כמה קולות בדרך, ולכן כשאתה רושם בעת הספירה ומדווח, זה דבר מאוד משמעותי. יש עוד סוגיה פרקטית נוספת שנקראת מעטפות כפולות, בעיקר בכנסת, שם יש בלגן גדול של הרבה מאוד ספירה, הפעם יהיו הרבה מעטפות כפולות בגלל האפשרות להצביע במעטפות כפולות בגלל הקורונה בכל מיני מקומות. גם משם אנחנו מכירים את הרשויות עבר, אני לא רוצה כרגע להיכנס אליהם, גם שם חייבת להיות הקפדה מאוד מאוד גדולה על הספירה ועל הרישום. כן, אני גם יכול לומר ממה שידוע לי שגם עושים כאלה מהלכים כאלה ואחרים. אני יודע שבליכוד עושים כאלה מהלכים שונים
באיוש הקלפיות בבחירות הקרובות, בדיוק בשל הנקודה הזאת. כן, ארז, רצית משהו להוסיף? כן, כן. טכנית הספירה, סתם מעניין אותי, אני אף פעם לא הייתי שם ולא ספרתי, טכנית ממיינים בכל קלפי את הפתקים לפי המפלגה, סופרים ואז מכניסים, או שמקלידים פתק פתק לפי התוצאה? לא, לא מקלידים. אתה פותח את המעטפה, אתה רואה את הקלפי, את הפתק, אתה מכריז איזה פתק של מחל, מקווה שיהיו הרבה כאלה, ומניח אותו בשיפוט, ואז אנשים רושמים את זה בגיליון הספירה, שזה מין ספירה כזו של קטירות. 4 ו-1 סוגר, 1, 2, 3, 4, מין 4 צווים, וקו סוגר, ככה יש גיליון ספירה. אמורים להיות 2 גיליונות ספירה, שאנשים רושמים את ה... אני מציע שבמהלך הספירה הזאת, שאתה סופר איקס קולות לזה, בסופו של דבר, סביר את הקלפי באותו רגע, לפני שמעתיקים מגיליון הספירה לפרוטוקול ומהפרוטוקול למחשב, שזה דברים שנעשים בשלבים יותר מאוחרים, ברגע הזה צריך לדווח על התוצאה. תגיד, צופים בעקבות הקורונה שיהיה משהו, שיהיה גם הצבעה בדואר או באמצעים אלקטרוניים, או שבזכות החיסונים והכל כולם יצטרכו להגיע למקום הקלפי? לא, לא דובר על דואר, דובר כן על הצבעה במעטפות כפולות בבתי אבות, במקומות כאלו, כדי לא לשנע את האנשים לאזור די קלפיות, לשנע אנשים, בפרט אנשים מבוגרים, שהסיכון הבריאותי שלהם הוא גדול, יש בזה כמובן היגיון, וזה דבר ראוי, רק זה מחייב את האנשים שנמצאים בוועדות האלו של אותן מעטפות כפולות, שבדרך כלל זה היה רק בצבא ושגרירויות וימאים וכאלו, אז זה פשוט בגלל שהמעטפה כולה זה מערכת יותר מורכבת, והיו כבר מעטפות שנעלמו ולא נספרו ועוד כל מיני דברים נעשו בזה, אז מעטפות כפולות דורשות פשוט התייחסות יותר קפדנית מאשר בקלפי רגיל. חבר הכנסת עמית הלוי, הליכוד, נקווה שנראה אותך בכנסת הבאה, איש איכותי. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה. יום טוב. אנחנו חברים נצא להפסקונת קלה, ומיד, מיד. נשוב, אולי עד אז, אולי סמוטריץ' יעשה איזה... לא יקרה, יש לו אגו. מה לעשות? מיד נשוב. בוקר טוב ישראל, חזרנו. ארז, ראית קודם לפני הרעיון עם בן גביר, אני כבר אומר סמוטריץ' כבר יוצא לי, אתה יודע, את אמיר אוחנה שאתמול בסיפור המרכזי, כל הסיפור בחברה הערבית, מה אתה אומר? כן, תשמע, אני מאוד מאוד שמח שפרצופם של חברי הכנסת הערבים נחשף פה. הם לא מייצגים את ערביי ישראל, הם מייצגים את ערביי יהודה ושומרון ורצועת עזה, את הרש"פ ואת החמאס. ערביי ישראל, הם מבינים את זה, ואתה רואה, ערבי הקו הירוק, ואתה רואה שבעצם המנדטים שלהם בהתרסקות, בנחיתה משמעותית. אני אגיד לך משהו, אתה לא יכול מצד אחד להגיד, בואו תלחמו בפשיעה הפלילית, במגזר הערבי, אתם לא מתייחסים לי, אתם לא כלום, וכשמתחילים להילחם, למה אתם נלחמים? במה אתם רוצים שהם ילחמו? עם אקדחי מים? עם רובי מים? מה אתם רוצים שהמשטרה תעשה ביישובים הערבים, חבר'ה? אז יפה מאוד, הפרצוף נחשף, אני חושב שהליכוד פה יכול בהחלט לקחת בו אז עוד מנדט שניים מהמגזר הערבי, שמבין עכשיו באמת, מאיפה הוא יכול לקבל קצת, אתה יודע, סיוע לפחות ברמה הפלילית, גם קצת בתשתיות ודברים כאלה. אני מאוד אשמח אם הכוח האמיתי של הרשימה המשותפת יהיה עוד פחות ממשהו עכשיו בסקרים, כי מגיע להם את זה בו. אז אין מה לעשות, ערבי יהודה ושומרון וערבי רצועת עזה לא בוחרים, אלה קהל הבוחרים שלהם. ערבי הקו הירוק מבינים את זה, וטוב ש... ארז, כותב לנו כאן דובי, מי שהשם זו משטרת ישראל, שמשך השנים לא אספה כלי נשק ונתנה לה לציבור הערבי שם להתעצם. זה לא הציבור, אבל הרבים בחברה הערבית להתעצם עם כלי נשק. מה אתה אומר בעניין הזה? זה עניין של 70 שנה כבר, בוא, אז 70 שנה לא מטפלים במגזר הערבי, ו-70 שנה לא מטפלים בפשיעה הפלילית שם, כולם פחדו להתעסק עם חווית הנפץ הזאת, וטוב שנתניהו מתחיל להתעסק עם זה, טוב שמתחילים להתעסק עם זה עכשיו. מה שנקרא, עדיף מאוחר מאשר אף פעם, אתה יודע, נתנו להם
לחיות עם כל הדברים שלהם, השלילים והחיובים, וזה שלא היו להם 70 שנה נציגים בכנסת, אלא נציגים בכנסת ישראל, היו של ערבי יהודה ושומרון ברצועת עזה, מה לעשות? לא היה מי שיטפל בהם, לא היה מי שידאג להם. אולי עכשיו הליכוד יתחיל לדאוג להם. יכול להיות, לפחות בקטע של הפשיעה הכלכלית, לטפל בדבר הזה. לטפל בנשק. הנשק הזה בסך הכל מגיע מאיזשהו מקום בו, אז חלקו הגיע מהצבא, חלקו הגיע מגנבות מאזרחים ישראלים. אין ספק במקרה הזה שעדיף מאוחר מאשר אף פעם. את יודע, יש עוד מפלגה עכשיו למגזר הערבי, לפחות זה חלקית. מפלגת העבודה. אתה ראית את הנציגים שם בו, אז את מספר 7. אני חושב שברשימה המשותפת יגידו שהיא אולי שמאלנית מדי עבורם, עבור חלק מהם. אז בסדר, יש גם... יש לה גם שותפים מפה, למה ליברמן לא שותף איתם? ליברמן שלא רוצה ממשלת ימין. הרי בשביל להקים ממשלת שמאל, אתה חייב את הערבים. ליברמן הולך עם הערבים, נקודה. שלא יספר לנו סיפורים, שלא יציית, שלא יקשקש, האיש הזה שיש לו כל כך הרבה זמן לקשקש ולציית. ליברמן הוא זה שמסייע למפלגות הערביות. נקודה. צריך לומר את הדברים האלה, ארז. וליברמן הוא זה שהכי מלחיץ אותם. למה? הוא רוצה מצד אחד מדינה לערבים, אבל הוא רוצה מדינה עם חילופי שטחים. הוא לא רוצה כלום, הוא לא יודע מה שהוא רוצה בכלל. הוא כל שנייה אומר משהו אחר, הזגזגן הכי גדול. הוא ולפיד מתחרים. בוא נזכיר בועז. אני, כשאני מדבר, מדברים איתי על ליברמן, אני חייב להזכיר בועז שליברמן היה באיחוד הלאומי עם רחבעם זאבי, זיכרונו לברכה, ועם אחרים טובים ורבים אחרים, ומהאיחוד הלאומי, מהסמן הימני הקיצוני בועז, הוא עבר למקום של שיתוף פעולה עם המשותפת וכל זה. אתה יודע שבפוליטיקה שלנו אין הוא היה. איפה בוגי היה? תראה איפה הוא נמצא, צוללת. וזה הכל על בסיס אישי בו. אז גם ליברמן, גם בוגי, זה הכל על בסיס של קנאה ושנאה. טוב, ארז, אנחנו את השעה הזאת הראשונה מסיימים, אנחנו נצא למבזק, ואחריו נשוב לשעה השנייה, גם עם התגובות שלכם וכל מה שקורה או לא קורה במערכת הפוליטית. חזרנו לקראת איחוד במפלגה של הציונות הדתית, או לקראת ריסוק הימין וריסוק כל מה שאנחנו עובדים עליו מאוד קשה. אבל עכשיו מצטרף אלינו עורך דין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי שלנו כאן בערוץ 20. בוקר טוב. בוקר טוב, בועז. בוקר טוב, יוסי. אז בוא, אתה יודע, הכל מתחבר להכל פוליטיקה, והכל קשור בהכל, ובגץ שאוכל את חוקי היסוד, מעניין את הסבתא שלו, מתעסק בהכל, לא? כן, הייתי אומר ככה, השגת גבול, מבצע בגץ כנגד הרשות המחוקקת. אהבתי. כן, זה הולך ובוא נאמר, הם מרשים לעצמם יותר ויותר. אתמול למשל, רק כדוגמה, התקיים דיון למעשה בתיקונים שנעשו בחוקי יסוד, בחוק יסוד הממשלה בנוגע לממשלת החילופים, ובחוקי יסוד בנוגע לדחיית המועד לאישור התקציב. וצריך לומר שעצם קיום הדיון הוא למעשה חריגה חמורה, הייתי אומר, מסמכות, כי מדובר בנושא לא שפיט, מדובר בחוקי יסוד, הם אוהבים המשפטנים להתפלפל, הם קוראים לזה, האם התיקון החוקתי יכול להיות לא חוקתי, אבל זה טיעון שהוא כבר אחרי שכביכול הם פרצו לתוך הדלת פנימה, משום שאנחנו יודעים שכל הבסיס שבאמצעותו בגץ מרשה לעצמו להתערב בחקיקה רגילה, זה לאור אותה הלכה שמימי אהרון ברק, שחוקי יסוד הם מעין חוקה, ואם חוק סותר את החוקה, אפשר לפסול אותו. אבל פה מדובר בחוקה עצמה, איך הרשות השופטת יכולה בכלל לגוע בחוקה של מדינה. ולכן, כן, בהחלט מדאיג. כן, תגיד יוסי, בוקר טוב, זה ארז. כן. אני מבין, אתה יודע, מעבר לנושא הזה, הרי קודם כל, אתה יודע, מי אתה שאתה תגיד לבגץ מה חוקי ומה לא חוקי ומה מותר להם ומה אסור להם? הרי זה הם קובעים. הם קובעים מה מותר ומה אסור להם ולכולנו. אבל בואו נשים את זה רגע בצד. והשופט עמית אומר אתמול, אנחנו יודעים למה התקציב לא עבר.
זה אפילו לא פיל בחדר או משהו כזה? כן, כן, בדיוק ככה. מתחילים פה להתבטא פוליטית? זאת אומרת, בג"ץ כבר נכנס לנושאים שבין המפלגות? קודם כל, הערה מצוינת. אגב, אני באמת, אני אתייחס להערה הזאת של השופט עמית, ולעוד הערה של השופט תפנה ברק ארז. בעניין של ההערה הזאת, זו פשוט אמירה פוליטית. בואו נשים את הדברים על השולחן, משום שאותה אמירה שבעצם כולם מבינים שכביכול התקציב לא עבר בשל אינטרסים פוליטיים, ברגע ששופט משתמש בטיעון הזה, הוא בעצם, הרי כולם מבינים שאם אסור לבצע, אם אסור לבג"ץ להתערב בחוקי יסוד, מה זה משנה הנימוק לתיקון של חוק יסוד? אם זה לא בסמכותו, זה לא רלוונטי. ולכן זה בהחלט אמירה פוליטית שבאה לבוא ולומר, אנחנו מבינים את המשחק הפוליטי, וכביכול להיות ומדובר בשיקולים פוליטיים, אנחנו מסמיכים את עצמנו להתערב. זו האינטרפטציה של מה שהשופט עמית אמר. אני אוסיף עוד הערה שהשופטת שנאמרה, שזה אולי לא כולם מכירים את זה, אבל אני חושב שעורך דין רבלו טען חוסר סמכות מספר פעמים, והשופטת ברק ארז אמרה, יש לנו סמכות לדון בחוקי יסוד, הסמכות שלנו נגזרת מהחלטת הררי. מה זו החלטת הררי? במשפט אני רק אומר למאזינים, לצופים, ההחלטה הזאת משנת 1950, היה חבר כנסת, יזהר הררי, ובעצם הכנסת קיבלה החלטה הצהרתית, לא חוק יסוד, לא חוק, כלום. החלטה הצהרתית, שהיות והמפלגות החרדיות לא הסכימו לכונן חוקה, אמרו, אנחנו נחוקק חוקי יסוד, וביחד אותם חוקי יסוד יהפכו למעין חוקה. בעצם מה שלימים אהרון ברק עשה בפועל, אין מילה על סמכות בג"ץ, מילה על ביטול, שום כלום. אני לכן אומר, כשאין במה להתעלות, נתלים גם באוויר חם. כן. אגב, אני רק בנושא של התקציב, אני אומר כל הזמן שאנשים יבינו את זה, כי אנשים לא מבינים את זה, מאשימים את הליכוד בכך שאין תקציב. חברים, תקציב 2020. תרשו לי רק להכניס... רק להכניס, ארז, סליחה שאני כותב לך, כבר תמשיך איתו רק במילה אחת, גם שתדעו שעוד אחד הלך הביתה, גם איציק שמולי. כן, לא מפתיע. כל רגע שמה, מה ש... לא נשאר מקום לראש הממשלה נתניהו במגרש הגרוטאות, לא נשאר, כולם שם, הוא פירק את הכל לגמרי. כן, תמשיך, סליחה. עזבו כל הפעילים החברתיים של מחאת 2011, ועכשיו עוד מעט ילכו גם השולמנים וזה. תשמע, יוסי, בנושא התקציב אני רק רציתי להגיד, חברים, שר האוצר הביא את תקציב 2021 לממשלה, לדיון בממשלה, ומבחינת לוח הזמנים לא הייתה שום בעיה לאשר אותו עד מרץ 2021, שום בעיה בכלל. מי שפיל את הממשלה זה כחול לבן. למה? תשאלו אותם. תקציב היה יכול להיות, שר האוצר כבר עבד עליו, האוצר עבד עליו, הגישו אותו לדיון בממשלה. זה לגבי התקציב, אז גם השופט עמית אגב טועה בעניין הזה. אגב, זה מחזק, זה מחזק את העניין שזו אמירה פוליטית נטו. נכון. בעיקר משום שהדבר גם שנוי במחלוקת, אז מה אתה, זה טיעונים פוליטיים בדיון. בדיוק, לגמרי. אבל אנחנו יודעים שזאת מפלגת בג"ץ, אז מותר להם טיעונים פוליטיים. עכשיו תגיד, לגבי מנדלבליט, תשמע, קודם כל, אנחנו יודעים שמנדלבליט מנע את כל ההגבלות על מסיבות הקורונה המופקרות בבלפור, ותסלחו לי שאני לא קורא לזה הפגנות, כי אם זה לא נראה כמו הפגנה ולא מריח כמו הפגנה ולא נשמע כמו הפגנה, זה לא הפגנה. ואם זה אותו דבר לגבי מסיבות, אז זה כנראה מסיבות. עכשיו, היום הוא בא ובניגוד לדעת היועץ המשפטי של העירייה, קובע שצריך להקים שאין מניעה, שדעתו אין מניעה, כן, אין מניעה להקים אוהל כחלק מאותה הפגנה. עכשיו, אני שמעתי אותך לא מעט פעמים מתבטא ואומר, הפגנה זה לא זכות יסוד, הפגנה... לא, לא מדויק, רגע, תן לי לחדד, לא, אני רוצה להסביר משהו. במדינת ישראל... אותם חוקי יסוד, ולא משנה איך נתייחס אליהם, אם הם חוקה, אם אין חוקה, זה לא משנה. אין במדינת ישראל, ואגב ברוב השיטות ממשל בעולם, זכויות יסוד מוחלטות. מה הכוונה? יש זכויות אדם, זכות הקניין, הפולחן, התנועה, ההפגנה. הזכויות יסוד הללו, אפשר להגביל אותם לצורכי ביטחון, לצרכים מאוד מאוד חשובים, לבריאות הציבור. מותר להגביל כל זכות יסוד. ולכן אני אומר כאן, ואמרתי את זה לא אחת, שהטענה של היועץ שאפשר להגביל את זכות הפולחן שאנשים לא יתפעלו בבניין ולא, ואת התנועה ואת התעופה ויציאה מהארץ, אבל אי אפשר להגביל
זכות להפגין, זו המצאה, המצאה שאין לה שום בסיס חוקתי או משפטי, ואני משוכנע שכחלק מהרדיפה העקבית שהוא רודף את נתניהו, הוא גם היה לו אינטרס שההפגנות האלה יימשכו בכל תוקפם. אין שום מילה אחרת לומר בעניין, וכמו שאתה אומר, הסיפור עם האוהל, הוא בעצם רוצה, מה הוא רוצה היועץ, לשנות גם את חוקי התכנון והבנייה. ממתי הפגנה מאפשרים לה להקים אוהל? אוהל בכלל נחשב מבנה. ממתי מאפשרים להקים אוהל באמצע ההפגנה? זה משהו אחר, יש מעל קבוע, אתה מקבל אישור מסוג אחר, ולרוב, אגב, באותם מקרים שנותנים, העירייה מתירה, זה מעין מבנה הרעי, לתקופה ממושכת, לרוב מדובר לא בהפגנות של אלפים ואנרכיסטים והתפרעויות, מדובר אם זה היה נכים או קשישים או באים באופן קבוע. זה כמו משמרת, זה כמו משמרת מחאה, אז מתירים את הסיפור הזה של האוהל. כן, וצריך להגיד שכל שמעתי טיעונים של שמאל ש... ככה אנחנו מפגינים במסיבות, בריקודים, ככה זאת הדרך שלנו להפגין, חברים. זה לא הפגנה, זה מסיבה, אגב, נוסיף, בואו, אתם... ארז, נוסיף עוד דבר אחד ששמעתי עכשיו את בועז אומר, אמרתם על כחול לבן שכל פעם הם עוזבים, ובעצם הם אלה שהפילו את הממשלה, זה דבר מדהים, כי זה חרא קירי פוליטי הגדול, כן. בתולדות המדינה, אולי יותר. כן. אף אחד לא נשאר, אני לא רואה אגב איך, בלי שאני איזה מומחה פוליטי, אני לא רואה איך בני גנץ, עובר את אחוז החסימה, אני לא כל כך מבין מה הוא עושה. כן, תשמע, אני אמרתי כל הזמן לגבי המסיבות הקורונה המופקרות בבלפור, שזה העניין שהתחיל את כל המסמוס הזה והשבר של הלכידות החברתית, ומשם כבר הכל התפרק. לפני שהוא ממשיך, אתם מרשים לי מילה, אתה אומר, אתה לא מבין מה הוא עושה גנץ. אני אסביר לכם מה הוא עושה. חברים, גנץ עכשיו הוא ככה. הוא גם הרזרבי, הוא גם שר הביטחון, הוא גם שר המשפטים, הוא גם שר התקשורת, הוא גם שר המדע והטכנולוגיה, הוא גם שר הרווחה, הם מזכיר לי את כל אלה עכשיו, הלל ביטון רוזן שלנו, וזה עם אחד שלא עובר את אחוז החסימה, ושכל הזמן בכה לפני זה שעשו ריבוי תיקים לנתניהו. כן. היי, בני גץ, אבל כשאומרים לו את זה, הוא פשוט לא שומע טוב, באוזן הזאת, הוא לא שומע, מה נעשה? ככה זה, לא עובד. איזה הזויים אתם כל אלה שהלכתם אחרי הדבר הזה? כמה הלכו אחרי הדבר הזה? זה לא יאמן, איך הם נופלים כל פעם בחירות אחרי בחירות, במקום להסתכל על האמת ולהבין שמה לעשות, חברים, זה לא קשור לביביסטים, וזה לא קשור לשמאל וימין, זה קשור למנהיג. ואנחנו בתקופה על הפנים, ואין לנו מישהו שמתקרב לנתניהו, מה לעשות? צריך לומר את האמת, לא נעים, זאת האמת, הרוב יודע. מה עם הקומץ? תתעוררו. כן, תמשיכו. אז אל תגיד שאין אף אחד שמתקרב לנתניהו. יש לך את היועץ המשפטי, יש לך את שופטי בג"ץ, זה לא יפה, בועז. הם מתקרבים מעצמם, הם לא קרובים. בועז, יש לנו זמן למילה אחת על מה שאני צופה, החלטה דרמטית בתיק 4000 במשפט נתניהו. קדימה. תראו, אני רוצה לומר, כולם עקבו אחרי התהליך של ההתפוררות של כתב האישום, באמת דבר מדהים שיושבים לפי מה שטוענים במדינה, 25 פרקליטים ומושכלות יסוד במשפט פלילי, הם נופלים בהם, אבל לא, לא, בזה לא רוצה להאריך, אבל אני רוצה להתייחס להחלטה שכבר פורסמה באשר לכך שהמדינה חייבת למסור, לדעתי, עד מחר לבית משפט המחוזי בנוגע לאותו so-called אישור של יועץ בתיק 4000, שלגבי עמית סגל חשף שהושחר קטע שבכלל לא היה צריך להשחיר אותו, הוא לא קשור לעניין פנימי, אלא כדי שלא יחשף, לא תחשף העובדה שבכלל היתר היה מצומצם רק לחקור שלושה עדים, ואחר כך באותו קטע שהושחר נקבע מפורשות שאחר כך תיבחן האפשרות לבצע חקירה וכו'. הדבר הזה הושחר, ככה חשף עמית סגל, וחיוו את הפרקליטות להגיש לבית המשפט את שתי גרסאות, אחת מושחרת, אחת לא מושחרת. ואני רוצה לומר לכם, א', אני משוכנע באותנטיות של החשיפה ושאכן זה מה שהושחר שם, ואני רוצה להסביר את המשמעות. אין לי ספק שבית המשפט יתיר, יחייב למסור את זה גם לסנגורים, כרגע הוא יבחן את הישווה. ואני רוצה לומר לכם מה המשמעות, כי את זה לא תשמעו באף ערוץ אחר. זה לא עניין שלה, אופס, סליחה, לא קיימנו בדיוק את החלטת בית משפט. אני רוצה לומר לכם שבמקרה אחר, אם זה היה הפוך, הצד השני, מדובר על שיבוש מהלכי משפט. משום שכל אחד מבין
שבלי את, בלי אישור של היועץ המשפטי לממשלה, אז, אז, אז אין כתב אישום, משום זה תנאי חוקתי. ואם מתברר שכל פעולות החקירה שנעשו, ונעשו הרבה פעולות חקירה, נעשו בעצם, חוץ מהחקירה של אותם שלושה עדים, נעשו בלי אישור של היועץ, אז הכל פסול וכתב האישום צריך להיות מבוטל. ולכן צריך להבין שזה עניין חמור מאוד. עורך דין יוסי פוקס, תודה רבה לך על הדברים. המשך יום שקט. כן, גם לכם. תודה רבה, אנחנו נצא להפסקה קצרה ומיד נשוב. חזרנו חברים וחזרנו גם ליערה, בתיה כותבת כאן שבזמן שיערה דיברה התחילה מוזיקה כי אמרה שהיא לא אופטימית אז רצינו לעשות קצת שמח, אין מה לעשות. יערה, כן, שנמשיך לחייך, מה אני אומר לך? זה הכי חשוב, תמיד, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. זה תמיד, בכל אופן, אבל כן, אנחנו ממש היום מתחילים כבר בכנסת להגיש את הרשימות וזה ממש השעות האחרונות, עד מחר בערב אנחנו נדע, אמרנו לחץ גדול מופעל בצלאל סמוטריץ' ואני לא רואה שזה מתקדם, אבל הפוליטיקה מלאה בהפתעות. אני גם, תראה, אני גם חושבת שאם בנט היה, הוא היה עושה גם את המהלכים שלו, אבל אני רואה שהוא, יש שם גם התנתקות מאוד גדולה מסמוטריץ, ככה שאני גם עזר. אבל את רואה את הרשימה המסתמנת הזאת של בנט? אין שם כלום, מה, מי האנשים האלה? מה הולך שם? מה יש לו? הוא מנסה הכל. זה פשוט, הוא פספס אנשים שעברו שגדעון לקח לו, פשוט פספס, אלחייני ודיין, כל מיני אנשים שגדעון לקח וגדעון צהר לקח, ובנט פשוט, אין פה שום קו, אין פה קו מחשבתי, אין פה רעיון לאן הדרך, הוא פשוט אוסף אנשים שהוא חושב שיביאו לו אלקטורט, ואני לא רואה מצב כזה, יש תחושה שהוא מנסה לייצר סוג של מפלגת כחלון, אבל המסרים שלו יותר מתכתבים לאחרונה עם ליברמן, עם כל המתכתבים. אבל גם את מסתכלת על השמות שם, תמי, אנשים פתאום הם מוציאים הודעות לתקשורת, צירפנו את זאתי וזאתי ואתה... ואני, אתה יודע, אני פותח גוגל לראות מי אלה. לא תמיד אפילו גוגל יש עליהם. כן, כן, כן. ואני אומרת, שוב, נראה שבנט לא מצליח לגבש איזשהו קו שהוא מבין לאן המפלגה הזאת מתקדמת, והוא, מה שנקרא, נותר עם... עם ככה לאסוף אנשים בדרך. תשמע, הוא ניסה בשבועות האחרונים לגייס אנשים, לא הצליח, זה מה שהוא הצליח. רגע, אבואב בפנים, נכון? אבואב כנראה במקום הרביעי, כנראה לפי הדיווחים, כן. כנראה. ומה זה ייתן? מפלגת עבודה, להתקרב לשמאל, מה זה ייתן? ומה זה ייתן, וגם סטלה ויינשטיין, מה זה ייתן? ישראל ביתנו. תשמע, באמת... רגע, מישהו הכיר אותה כשהייתה בישראל ביתנו? מה השמות? טוב, אני לא רוצה, אני לא מזלזל בזה, אבל כשאתה רוצה להשפיע על... אתה בכלל מדבר על עצמך כמועמד לראשות ממשלה. מה זאת הרשימה הזאת? לא יודע. תשמע, בנט, לדעתי קצת הלך לאיבוד. בכלל, כל המפה הפוליטית, תראה איזה בוקה ומבולקה במפה הפוליטית. ראיתי אתמול דיווח... שחולדאי רוצה לחזור לעירייה, והוא צריך עכשיו לחסות את החובות של הקמפיין שלו. כן, רק לפני שבוע הוא סיפר לנו... שיקח הלוואה מאוד ברק. כן, רק לפני שבוע סיפר שיש שני מנהיגים לישראל, ועכשיו הוא מנסה למצוא את דרכו לחזרה לעירייה ולצאת מהקמפיין הזה. תשמע, זה באמת, כמה שזה נראה לא טוב בימין, בשמאל זה נראה עוד יותר לא טוב. אגב, אני בעד שכמה שיותר ירוץ וככה יסרפו קולות לשמאל, אבל אני חושבת שבשמאל מבינים אולי מה שבימין לא מבינים. ומה שכן, צריך להגיד, בימין לפחות יש איזשהו ניסיון, ככה אפילו של נתניהו, ככה לבנות את ה... את המפה, לא שהוא יכול לשלוט באחרים, אבל יש פה איזושהי ראייה ארוכת טווח. בשמאל אין איזשהו
מנהיג שעכשיו מנסה ככה לגשר על כולם, כמו שראינו במערכות הקודמות עם גנץ וכולי, זה נראה הרבה יותר גרוע, אבל אנחנו בסך הכל המשחק הזה הוא על 2-3 מנדטים, בסופו של דבר מה שיקבע את הבחירות האלה זה 2-3 מנדטים, וזה בדיוק 2-3 מנדטים שעלולים להיות חסרים לימין. כן, אבל תסכימו, תסכימו איתי ארז וגם יערה, שהיחידים שיציבים בפוליטיקה הישראלית לאורך שנים זה נתניהו, זה לא הליכוד, זה נתניהו צריך לומר, והמפלגות החרדיות, כל היתר לא. נכון, נכון, לגמרי, וגם כל מה שאנחנו רואים במפלגות החרדיות בימים האחרונים, יש קצת ביהדות התורה ככה קצת אימותים על מיקומים ומי מביא יותר מנדטים וכו', גם זה ייפטר עד יום חמישי בערב. נכון, אין מה להגיד, הם עוברים ממקום למקום, המפלגות זה רק פלטפורמה לעוד כיסא בכנסת, אנחנו רואים את מרב בן ארי, דברים שהיא אמרה בעבר על יאיר לפיד, והיום היא איתו במפלגה, זה ככה, אתה יודע, כמו איזה פאזל, הם בונים את זה, שום, אמרנו, שום אידיאולוגיה, שום רעיון, שום כוונה, ובאמת מי שנשאר יציב זה נתניהו, שמוביל את הליכוד עם כל... אתה יודע, אני מסתכלת היום על אלקין, הם דואחים בסקרים, ואלקין ממשיך עם העמדות שלו, עם הרק לא נתניהו הזה. לאן זה יוביל אותם בסוף? אני לא יודעת, אבל מה שמוכיח לנו שבפוליטיקה צריך להיות עקבי ולשמור על המותג ולהיות חלק מהמותג. כן. ולא לחפש את הבית הבא. יערה זרד, תודה רבה לך. תודה חברים, יום טובות. תודה, תודה. טוב, ארז, כן. בוא נסכם במשפט אחד. צריך להתפלל שסמוטריץ' יתעורר. זה כן. מה יש. בחירות, אין משהו אחר. באמת, באמת, באמת חשובות. זהו, חברים, אנחנו מסיימים כאן את התוכנית הבוקר שלנו ורוצים להצטרף לדיוני ועדת הכלכלה של הכנסת, שם דנים בכל הנושא של הקורונה לעסקים, כל הסיפור הזה. חשוב מאוד, כדאי לראות, מאוד מעניין. שייך צפייה מענה. בוקר טוב.